שלום לכם. בבית העלמין העתיק בחברון נטמנה אישה דגולה מחלוצות ההתיישבות בחברון עיר האבות, ציפורה העצני. חברה לחיים, שניהם כאיש אחד, בעלה אליקים העצני, חבר הכנסת לשעבר, סיפר לנו פעם על מאבקיהם. שלום רב. חברון היא עירו של דוד המלך. ואנחנו סופרים כמו ילדים את הגיל שלהם, 7.5 שנים הוא מלך בחברון. מתוך אהבה לדוד המלך בחרת בשם העצני. השם הלועזי היה בומבך, באומבך בעצם. שפירושו? בח זה נחל ובאום זה עץ. זאת אומרת זה עץ על שפת הנחל בעצם. ככה, במשפחה אני מכיר מישהו שקרא לעצמו נחלי אלי. ובעיניי מצא חן הגיבור הזה ברשימת גיבורי דוד, עדינו העצני. ובחרתי את השם הזה. חכמינו מסבירים שעדינו העצני בתוך רשימת גיבורי דוד הוא דוד עצמו. עדינו, משום שכשהיה לומד תורה, היה מעדן עצמו. וכאשר כתולעת. כתולעת. וכאשר היה יוצא למלחמה, קשה היה כעץ. כך הגעת על השם העצני. גם ילדיך, הילדים שלך ושל רעייתך ציפורה, שואבים את השמות ממלכות דוד. נכון הבכור? בועז. בועז שהוא סבא רבא של דוד, ואחר כך בת תמר, שהיא ביתו של דוד המלך. לא רק, היא גם השורש של בית דוד. נכון, שמתמר של יהודה בבראשית משתלשלת כל השושלת עד לדוד המלך. כן. אתה ממש שד בחומר. הבן הצעיר שלכם, שמו? ישי. שזה אביו של דוד. ויש עוד חריג בשמות האלה, הוא בנכם נדב. נדב. לכבוד הפעילות האדירה שלכם בתחילת... שורת המתנדבים. כדי לחשוף מעשי שחיתות שלכם בצמרת עוד בימי דוד בן גוריון. כן, אבל זה לא היה כל מה שעשתה שורת המתנדבים. אולי העיקר, או אם לפחות רגל אחת היה עבודה בין העולים. זו ההתנדבות בעצם. זו ההתנדבות. קשה מאוד לדמיין היום מה זה היה ששלושת רבעי מיליון אנשים קלטו מיליון או קלטו 2 מיליון. אילו היינו צריכים היום לקלוט, ברוך השם בלי עין הרע, 6 מיליון. כן. תוך שנתיים. עם כל האמצעים האדירים שיש לנו היום, בהשוואה לכלום שלא היה. אשתי הייתה מזכירה של פנחס ספיר, זכרונו לברכה, שר המסחר והתעשייה, והיא תמיד מזכירה לי שיום אחד הוא אמר, אין לי כסף בשביל האונייה הבאה של חיטה לאכול. ובתוך כל זה אתם הייתם מתנדבים שהניעו בכל מקום את יכולת הקליטה. אנחנו אמרנו שלא ייתכן שפקידים יתגברו על דבר כזה, ולא כל העם יתה שכם. פקד אדוני, פינת ציון הנידחת, פעם הנעים, שבת אחים גם יחד. עכשיו אליקים העצני, אתה והעברית בבקשה. העברית תחת מתקפה. טבע מרקט, מרקט וואץ', המינח סנטר ועיתונים, דה מרקר, ויינט, אנרג'י. יש שתי טלוויזיות, אחת יס ואחת הוט. הוט זה הפך מקור, אתה יודע. זה בדיוק הניגוד שלי, אני קור והם הוט. ואני כבר בזמן בעד זה שאת המילה קול לפחות יעברתו, שיגידו קריר. מה שממש מחריד שכבר הלעז פולש לתוך יהודה ושומרון. כן. יש להם עכשיו פרסומת פארם פור יו, בית הברכחת של בנימין והשומרון. אז עכשיו אצל רבי לוי יש באמת אחוות עמים גדולה, ערבים ויהודים. עכשיו יצטרכו הערבים לשבור את הלשון וללמוד פארם פור יו. היה
פעם שלג לבנון ושניר קרבל קפה חרמון היום יש פיצה פיצה מונסניור גם לעגלון פשוט מובן שיש ללכת עם הזמן ללכת מילא למה למהר הייתי רוצה לציין ניצחון קטן לעברית אני לא יודע אם שמו לב לזה. הייתה הפגנת המיליון של החרדים. כל האדמורים וכל הליטאים והמזרחיים שס, באיזו שפה התנהל הדיון ביניהם? כן. עברית. נכון. תראה, לא חשבתי על זה. וולדה זה ניצחון. מאזיננו היקרים, שבנו והשמענו את אליקים העצני, ממחדשי ההתיישבות בחברון, עיר האבות. לבעבון הלב, שותפתו לכל המבצעים והמאבקים, ציפורה העצני, הלכה לעולמה, וזכרה בליבי ובלב רבים. הגשנו באופן מילולי, פינתו של הדוקטור אבשלום קור.